שלום לכם וברוכים הבאים לסדנת הקונדטוריה הפרטית שלכם. הפעם פיצוחים, מה לא עושים מהם? עוגות, עוגיות, בסיסים, קרמים, טורט ואפילו ממתקים. ולא רק הפיצוחים יתפסו את הבמה. נבקר בבית השנטי עם מתכון מתוק לחבר'ה, יהיה לנו דרבי פרטי עם איתי סגב, ומנהל בית השנטי יבוא להתארח. קדימה לעבודה! את היום שלי אני פותח לפנות בוקר. בצקים, הטפחות, הקצפות, זילופים. לאט לאט הויטרינה מתמלאת והמקום מתעורר לחיים. משם אני רץ לבית הספר, מעביר שיעור, וכבר מתכנן את הקינוחים שאני הולך להכין מחר. ועכשיו, ממש עוד רגע, אני מתחיל את סדנת הקונדטוריה הפרטית שלי. אז קבלו ממני הזמנה אישית להשתתף. הנה מתחילים. אני מתחיל עם קינוחי ארטיק ששווה לדעת להכין. הפעם בחרתי בפיסטוק ודובדבני המרנה, אבל הגיוון פה הוא ממש אינסופי. התחלנו. גם פה אנחנו מדברים על גנש. הפעם יש לנו גנש של שוקולד לבן. שימו לב, יש לנו שוקולד לבן ושמנת. לוקחים את השמנת, כמות יחסית קטנה, ומרתיחים. יש לנו שוקולד לבן. שוקולד לבן זה לא באמת שוקולד, זה חמת קקאו, עם אבקת חלב, עם לציטין, עם כל מיני חומרים וסוכרים. שמים את זה בתוך קערה. כמו כן, מחית פיסטוק, מוצר מעולה, טעים ביותר, וזה גם שומן, שומן לכל דבר ועניין. אנחנו יכולים את המחית פיסטוק בקלי קלות להוסיף לשוקולד לבן. סך הכל, שומן עם שומן מתחברים מצוין. אין שום בעיה. ואני מוסיף את השמנת השוקולד לבן, וכבר אני באיקון לבן מרי. כי הבן מרי יגרום לזה להיות מומס בצורה אחידה ונפלאה. בינתיים יש לנו פה 1 גרם ג'לטין עם 6 סמק מים. המסה כבר מוכנה. סוכר וחלמונים, אנחנו יכולים לטרוף צ'יק צ'אק. הנה ההגנה שלנו מומס, עוד שנייה. בשלב הזה אני יכול להניח את הקערה שלי על מגבת, יהיה לי הרבה יותר נוח, ולהוסיף את החלמונים עם הסוכר. מערבב, שימו לב שהחלמונים פותחים את המסה וגורמים להם להיות מאוד מאוד נעימה לעבודה. הג'לטין, מסת הג'לטין, אני מעט יחמם אותה, חשוב לחמם את הג'לטין ל-65 מעלות, מקסימום 70, בגלל שבטמפרטורה הזו, המסות שלנו תמיד יישארו חלקות ונוזליות. אוקיי, הג'לטין שלי מוכן, בדיוק במרקם הנכון, ואני עושה השוואת מרקמים. אני לוקח קצת מהגנש לג'לטין, מערבב, והג'לטין, שימו לב, נוזלי, אין לכם מה לפחד מהנוזליות הזאת. הנוזליות הזאת זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים מסה שהיא מסה שתתקשה בתבניות ולא בקערות. בכדי שהמסה שלי תהיה אחידה וחלקה, אני נעזר בבלנדר מוט. הנה דוגמה. העבודה שקטה, נוחה, וזה סופר חשוב בקונדטוריה. ליצור אמולסיה אחידה זה א' ב' בקונדטוריה. בסדנאות שלי תמיד עולות שאלות על הקצפה הנכונה של שמנת, וזה עניין ששווה לעצור רגע ולדבר עליו. בואו נפתח את הלקסיקון. כמעט ואין קינוח בקונדטוריה המקצועית שלא דורש הקצפה. אם זה מרן, קרם, שמנת, דקואז או כל דבר אחר. פעם היינו עושים את זה בעבודה ידנית שהייתה קשה יותר ובטח ארוכה יותר. היום יש לנו את המכשירים שיודרים לעזור לנו ולפשט הרבה משימות במטבח, אלא שגם איתם צריך לשים לב. בואו נראה איך זה קורה. הקצפה תמיד נעשית עם שמנת קרה קרה ועל מהירות בינונית. המטרה בסופו של דבר היא להחדיר אוויר למסה ולגרום לה להגדיל את הנפח. בועות האוויר שנקלעות במסה הן שנותנות את התחושה הקציפתית.
אבל שימו לב, עם שמנת ובכלל עם מוסים, המסה יכולה בקלות להישבר. ולמה אני מתכוון להישבר? הקצפת יתר. השמנת פשוט נשברת והופכת ממסה אוורירית לחמאה. בכל מקרה, אפשר לסנן את המסה בחיתול ולקבל למחרת חמאה. השמנת שלי מוקצפת בדיוק במידה 80% כמו יוגורט. זה היה הלקסיקון שלנו להיום. קדימה, נחזור לארטיקים שלנו. בתנועת קיפול, אני מקפל את השמנת לעבר הגנש. וכמובן, שים קצת פיסטוקים. פיסטוקים כלואים, תכונים. אוקיי. יש לנו פה תבניות סיליקון בשני גוונים וצורות. הדבר הראשון שאנחנו עושים, קודם כל, מכניסים את מקלות הארטיקים. פחות או יותר, זה הכיוון. קינוח כל כך חביב שמתאים פשוט לכולם. לילדים, למבוגרים, וגם יש פה קטע. חברים, את הפרק הזה, פרק הפיצוחים שלנו, אני מקדיש לכל עמותת אוהדי מכבי אבשלום פתח תקווה, בעיקר בגלל הדרבי הפרטי שלי מול איתי סגב. אוהדי מכבי פתח תקווה, אני איתכם. את המתכון הזה תוכלו למצוא גם באפליקציית המתכונים של ערוץ האוכל. ואם גם לכם יש מתכון מתוק וטעים, תשלחו אותו אליי ואולי תזכו בפרס. מתנת דבו, כשחוויה הופכת למקצוע, מבית OIG. חברים, הארטיקים האלה, אחרי שיצקנו אותם התבניות, הולכים למקפיא לפחות לחמש שעות. הם חייבים טוב טוב להתייצב לפני שאנחנו מצפים אותם ונהנים את טעמם. חברים, יש לנו פה ציפוי מעולה של שוקולד לבן, 10% עם שמן, פיסטוקים תכונים, וכמובן, הארטיקים, שהם כבר אחרי הקפאה, שקל מאוד לעבוד איתם ולחלץ אותם. יש לנו פה צורה מהממת, שימו לב, אני מושך אותם עם המקל, בצורה כזאת, ואז מה שאני עושה, טובל, חשוב לנער מעט את הציפוי, ולהניח אותו על נייר אפייה. כמובן שמגוון הציפויים הוא אינסופי, אפשר לעבוד עם שוקולד מריר, עם שוקולד חלב, עם פיסטוקים, עם אגוזים, מה שאנחנו אוהבים, אין שום בעיה. אתם מבינים שבמתכון הזה יש שמן לא סתם, כי בזכות השמן שנמצא במתכון, יש את הקריספיות וההתקשות המהירה מאוד של הארטיקים. וזה מאוד מאוד חשוב. אופציה נפלאה לקישוט של המתכון הזה, דובדבני המרנה. חשוב מאוד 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 הניעור הזה של כל הארטיקים. זהו זה, הארטיקים שלנו מוכנים, וממש עוד רגע איתי סגב ומיכאל מבית השנטי מצטרפים אליי. במהלך העבודה שלי יצא לי להעביר סדנאות אפייה בבית השנטי, שזה בית חם ומיוחד לנוער במצוקה. האמת, אחת החוויות המרגשות והמלמדות. אז היום אני רוצה לקחת אתכם איתי לביקור שם, להכיר את בני הנוער הנפלאים שעובדים, ואולי גם להכין להם איזה קינוח על הדרך. אני בדרך לבית השנטי לפגוש את מריומה, האימא של בית השנטי, להכין עוגיות פיצוחים בצ'יק. טוב, מריום, אנחנו נמצאים בבית מדהים שיש לך כל כך הרבה חותמות עליו. אני חייב שתשים לי סיור יותר לעומק. אוקיי, קודם כל, זה הכניסה. שזה מאוד חשוב להסביר גם על הכניסה, משהו מאוד חשוב, כי כשילדים מגיעים, הם מגיעים הרי מכל הארץ. אחד הדברים הכי מרגשים זה שאתה מגיע ואתה לא רואה קירות לבנים. אתה לא רואה סוג של ניקור או סוג של משהו שמזכיר לך הוסטל או פנימיה. אתה רואה בית. מריום, אני רואה פה מפעל חיים אדיר שבנית. תספרי לי קצת על הדרך, על החבלי לידה. זה לא פשוט להרים דבר כזה, המון נשמה.
קודם כל, כשהתחלתי את זה, לא חשבתי שהולכת להקים דבר כזה. אתה בגיל 20, לא חושב שאתה מבין מה אתה הולך לעשות. וזה שנת 84, אנחנו חוגגים השנה את שנת ה-30. וואו. עברו עשרות אלפי בני נוער, אנחנו חצינו מזמן את ה-35,000. וכשהתחלתי את הדרך, אתה יודע, אתה לא מבין שאתה הולך, אבל זה התחיל מהאוכל. האוכל זה אחד הדברים הכי מנחמים שיש. וכבית שמתקיים פה מן הסתם על תרומות, איך אתם שורדים את היום-יום שלכם? לא פשוט, 25% זה מממשלת ישראל, 75% זה תרומות, אבל בגדול אנחנו בהישרדות מטורפת, ולכן, את יודע, התרומות הן בשבילנו משהו שבלעדיו בתשנתי לא יכול להמשיך. אז זה שאני פה זו תרומתי הקטנה, ואני באמת מאחל לכם המון המון הצלחה למפעל החיים המדהים הזה שבנית. בואו נמשיך בסיור בבית. כל החלל הזה הופך להיות חלל של חוגים. יש, קוראים לזה שם תרפיה. שתיים, אני מעבירה פה אישית גם סדנאות לילדים, על החיים שלהם ועל הדרך. Okay. יש פה גם הרצאות שאנחנו מעבירים, אבל גולת הכותרת, הדבר הכי מרגש שיש, זה יום שישי בערב, שיש לנו קבלת שבת, והשולחן הזה נוסף לו עוד שולחנות עד הסוף. יש פה מ-50 עד 120. אנשים כל שישי בבית השנטי תל אביב וגם בבית השנטי במדבר, בשעה 8 אנחנו עושים קבלת שבת, כולם מתלבשים יפה, מכינים את האוכל, חלק על ידי מתנדבים, חלק לפעמים על ידי. אני היום עושה את כל החגים. מריומה, זה שאת בשלנית נפלאה, אני יודע, אני טעמתי את האוכל שלך, לי זה לא חדש, הקהל בבית, אני לא יודעת כמה הוא יודע, אבל מה תפשיל הדגל שלך, מה הילדים שלך, פה לא יוותרו עליו לעולם. יש שניים. אוקיי. שלפחות אני יודעת שהבוגרים של בית השנטי לא מוותרים עליו, כולל זה. זה העוף עם הבטטה שלי והקציצות עם האפונה. והכינוח ליד? נשמה, תקשיב טוב. אני בטוחה שהרבה שפים יגידו את זה, לא שאני שף. אבל אני בבישולים. אני כולי, תן לי את הבישולים. מגיע מתוקים, בשביל זה יש לי ילדים משלי חדשים. אוקיי. במשך חיי שאמרתי זה הילדים שלי. ואחד מהם שהוא דובדבן, באמת דובדבן, והוא טוב גם בזה וגם בזה. אם יש מישהו שיעזור לכם במתוקים, זה הוא וזה לא אני. זה חשוב מאוד להגיד. ועל הדרך, אני פה ככה, לפני שאני עלה למטבח, לעשות להם איזה משהו משודרג לארוחה היום. קוראים לו ליאור, בטח יעזור לך, בטח. כן, אין בעיה. אהלן ליאור, מה המצב? אהלן. מריומה סיפרה לי רבות עליך שאתה פה מלך המתוקים של הבית, אז ככה, תספר לי קצת על עצמך, מאיפה אתה מגיע ומאיפה האהבה לזה בכלל. הגעתי לבית השנטי לפני בערך 5 שנים. עזבתי את הבית של אבא שלי, הוא לא היה מתנהג כמו שצריך. מפה לשם לא ידעתי כל כך מה לעשות עם החיים והרבה בעיות, והגיעה מתנדבת לשנטי, והחלטתי לעזור לה. וממש אהבתי את זה והכל, ואז מריומה אמרה לי, ראיתי אותך במטבח והיית שמח, וכאילו רואים שזה עושה לך ממש טוב כל הקטע של הבישול. ואז החלטנו לנסות ביחד, אני ומריומה, ואמרה לי, תלך, תנסה לעבוד בזה, מקצוע. אתה עובד בזה? כן, היום אני עובד אצל יונתן רושפלד. אוקיי. בעבר עבדתי בננבר, במסה. טוב, ליאור, אני חושב שהכי חכם במקום שאתה נמצא בו היום, לשלב עבודה עם שפים טובים במקומות טובים וללמוד ולהרוויח כסף, ופה לפנק את החברים שלך. ובגלל שאנחנו בתוכנית פיצוחים, ופיצוחים, אתה יודע, זה כל טוב שיש. כן. תספר לי ככה מה אתה רואה פה, איזה חומרי גלם. יש לנו פה סומסום, גרעיני חמנייה, פקן, חמוציות, אוקיי. פלחי שקד, שקדים. נכון. וגרעיני חמנייה. גרעיני דלת, חלבון וסוכר. יפה. את מבחן חומרי הגלם עברת בהצלחה אדירה, עכשיו הכל המיקסר, עוגיות פיצוחים. יאללה, בוא נרוץ על זה. רוץ. יפה. נשים את זה על מהירות אחד. אוקיי, ליאור, המסה שלנו כמעט מוכנה. את ההשלמה של הננסה עם המרית, ככה, אתה יודע, בתוך הקערה, נחלץ את הפרויש, ככה פה כפתור, אתה מרים את זה מפה, ואנחנו יכולים פשוט, מה שאתה תעשה עכשיו, אתה תיקח את המרית, בוא תערבב את זה שזה יהיה חלק, ומה שקושר את העוגיות לכדי עוגיה יציבה בתנור, זה החלבון, אוקיי? חשוב להבין את זה. מה הדבר שאתה חייב בבית השנטי?
הדבר שאני הכי אוהב בבית השנטי זה המטבח. לפני בית השנטי הייתי בהרבה מסגרות, ובית השנטי זה המקום היחיד שהמטבח באמת פתוח, וכל אחד יכול להיכנס חופשי, להכין לו מה שהוא רוצה, לעשות מה שהוא רוצה. וזה כיף, כיף ומרגש. טוב, אז החבר'ה פה רעבים, ואנחנו הולכים לעשות להם פה פינוק לאחר הצהריים, אתה יודע, עוגיית פיצוחים, וכל מה שנשאר לנו זה פשוט לקחת את המסה הזאת. אני אראה לך דוגמה. יש לנו פה רינגים, אנחנו יכולים לשים את הרינג על התבנית. עם טיפה מים אנחנו יכולים, אתה יודע, לעבוד יותר בקלות. אנחנו לוקחים את המסה, מניחים אותה בתוך הרינג. אפשר גם להיעזר בכף, אין שום בעיה, אוקיי? אני אעשה לך אחד ואתה תוכל להמשיך. ופשוט מאוד, כל פעם שאנחנו עושים את העוגיה, אנחנו דואגים שהרינג ייתן לנו צורה עגולה, וככה ממשיכים. מבחינת מרחקים בין אחד לשני, אנחנו מדברים על מרחק של מקסימום סנטימטר, סנטימטר וחצי. אוקיי, ליאור, אתה עכשיו תמשיך, תעשה לנו עוד כמה ככה, תראה לחבר'ה איך אתה עובד, והדבר שהכי מעניין אותי להגיד לך את האמת, מה החלום שלך? היה לי חלום לפני שנה, שבעצם אני פותח ביחד עם אריום המסעדה בשנתי במדבר. והמסעדה הזאת היא תורמת בעצם לבית השנטי. מי שבא, מגיע לאכול שם, בעצם ישר חצי מהארוחה הולך ישר תרומה מלאה לבית השנטי, שהמסעדה גם נמצאת בתוך בית השנטי. אני חושב שזה באמת, באמת, באמת רעיון מבריק. 10 דקות, 160 מעלות, יופי של עבודה. ראיתי לפי העבודה שאתה מאוד פרפקציוניסט. נקרא אחר כך למריום על איתום, כי אנחנו ממש, ממש, ממש כבר רוצים איתום את זה. טוב, אז מריומה, העוגיות יצאו מהתנור, ליאור פשוט עשה עבודה מדהימה, עוגילה בקיאות יוצאת דופן בכל הגרעינים שהיו פה על השולחן. אני גאה. אתה יודע לך, אני לא מפולין, אבל אני פונה. יש לו חלומות משותפים שאני חייב להגיד לך שריגשו אותי מאוד. יש לנו פה מיקסר שליאור הולך להיות אחראי עליו כתרומה, והוא יעשה פה הרבה מתוקים. יאללה, ליטום. טוב. גם אני איתם. וואו, זה גם לא משמין. טוב, חברים האהובים שלי, אתם תמשיכו לאכול את הפיצוחים, את העוגיות המגניבות האלה, ואני, יש לי עוד הרבה עבודה בתוכנית שלי של הפיצוחים, אז אנחנו נתראה תכף. אהלן, איתי סגב, כיף שבאת לגלריה שלי, יחד איתך נמצא מיכאל בן יוסף, מנהל בית השנטי. חבר'ה, פרק פיצוחים, מה אני אגיד לכם? אנחנו נעשה טארט פיצוחים, נלך על תבניות אישיות. הדבר הראשון שנתחיל איתו זה בעצם בצק פריך. אוקיי, אז בצק פריך, אנחנו מדברים על חמאה במרקם שהוא מרקם החדר. זאת אומרת שאפשר להוציא את החמאה חצי שעה, שעה לפני שעובדים איתה, היא לא חייבת להיות מתוך המקרר. אבקת סוכר, שקדים תכונים, לימון, ביצה, וכל החומרים היבשים, הכל ביחד. חלק מהיתרונות של המיקסר הזה, צריך להגיד את זה, הכל ביחד, לא צריך להתחיל להקפיד חמאה קודם, שומן, סוכר, טיק טק. איתי, אתה אופן בבית? אני נחתום, אבל אני לא יכול להעיד. אין הנחתום, מעיד על עשר. אני לא יכול להעיד, אני לא אופן, אני לא, תקשיב, אני ממש לא טוב בזה, אני יודע להזמין. אוקיי. האמת? תקיווי, אתה מתכוון. כן. מיכל, ומה איתך? אני במיוחד אוכל, אוכל. מאוד טעים לי האפייה. אוהב לאפות כאילו? לא, את האמת, אני חושב שאני אוהב את זה, אף פעם לא ניסיתי. וואלה. אז אני, אולי זו הזדמנות עכשיו להתחיל ללמוד. המיקסר שלי עם פעולה חזקה ללא עיבוד עוצמה, והפצק מוכן. איתה, יש לך זמן פנוי, בוא אליי, בוא. בוא, לא נכון. בוא לפה. קודם כל נתחיל מזה שיש לנו בצק פריך. אנחנו ניקח את הבצק הזה, ניילון נצמד. כדאי מאוד לגרר אותו במקרר, בערך... את הניילון או את ה... את הניילון עם הבצק, לפחות שעתיים במקרר. סתם. חבר'ה, מן הסתם התוכנית הזאת תהיה קצת מצחיקה, אבל הכל בסדר. תגיד, פיצוחים קלית פעם בחיים שלך? אתה קונה כאילו פיצוחים. הבנתי לה, אתה מה, כדורגל חוטר? פיצוחים? אתה מכביסט, אה? אני מכביסט. מכבי פתח תקווה, ואני לא, אם הייתי יודע, לא הייתי בא. טוב. רק שנייה, אני רק מכניס את זה למקרר פה, אתה רואה שאתה מקרר. עכשיו יש לנו פה תבנית, ומה שאתה בעצם הולך לעשות, אתה הולך להכניס את הפיצוחים שלנו, אני לא יודע אם אתה אוהב קשיו, פיסטוק, עם כל הדברים הטובים האלה, אבל תדאג שזה יהיה לפיש, פיסטוק, קשיו, שקדים. בוא נראה אותך. לא מסובך.
לא, אני נראה לי עדיף קודם כל את השקט. יאללה, מה לעשות? יש לנו פה שקדים, פיסטוקים, קשיו. יאללה, איתי, מפה הולכים התנור. גש, 10 דקות, 12 דקות, 160 מעלות, אתה שם. איפה? פה? שימו לב, מכניסים את ה... אוקיי. בינתיים יש לנו בצק פריך שהתקרר ואפשר לעבוד על קטע של רידוד. אני יכול לחזור? איתי, תחזור למקומך בבקשה. תודה רבה. אני במקומי מונח, כבודי. בטח. אני קיבלתי את החלק יותר... טוב. שימו לב. אנחנו חוזרים לתבניות המהממות האלה, ויש לנו בצק פריך, שהוא כבר בצק שנח. הבצק נח במקרר מינימום שעתיים, זה באמת מינימום, בגלל שבצק יש בו גלוטן. כדי שהבצק יהיה זמין לעבודה, חייבים שהגלוטן הזה ינוח ויגרום לבצק להיות אלסטי ונעים לעבודה. אני קורא למיכאל, ומיכאל בא לרדד איתי תבניות אפייה לקראת הבא בתור, שזה בעצם יהיה מושג שנקרא אפייה עיוורת. אני כבר אסביר מה זה. מיכאל, אז תסתכל. הכי נוח כשמרדדים לעבוד על, על חלקים קטנים של בצק, כי אז יש לך על זה שליטה. וכשמדברים על קמח ברידוד, מדברים על קמח שעבר ניפוי. Okay. קמח שעבר ניפוי, יש לך על זה שליטה. יש לנו פה מערוך נון-סטיק, שהוא באמת עושה יופי של עבודה אם רדידים איתו נכון, בגלל שהבצק לא נדבק למערוך וזה לא okay. מובן מאליו. אני אעשה דוגמה של שני טארטים, ואת האמת, מיכאל, כמו שאתה יודע, אני חובב בית השנטי מושבע, תורם, נמצא בספר שלכם. מעניין אותי לדעת איך אתה הגעת לשם, תוך כדי שאני ככה מראה. אני הגעתי כתורם לבית השנטי. אוקיי. הייתי בעלים של מכון כושר במרכז תל אביב, והילדים התאמנו אצלי, עבדו אצלי. וואלה, יפה. ובשלב מסוים גם הלכנו לתרום גם כסף, אבל משהו כמו אחרי 4 שנים שאני עושה את השיתוף פעולה עם בית השנטי ומריומה, יום אחד קמתי בבוקר והבנתי שזה הייעוד שלי. ועזבתי את עולם העסקים, נתתי את הכל לשותפים ועברתי לגור בבית השנטי. וואלה, מהמם. ושם גיליתי את, את הייעוד שלי באמת. אז מיכאל, מכל הרגעים האלה של בית השנטי, שזה כל כך נוגע ללב, מה הכי כאילו, מה הכי, הכי עושה לך את זה? שהכי עושה לי את זה, זה לראות ילד שמגיע לבית השנטי, ובערך תוך חודש יוצא מנוחיוך של ילד. הוא בא מחובה, הוא בא לא מאמין, הוא בא מבוגר, הוא מבוגר של עצמו, והוא חייב... צריך, אנחנו מבחינתנו רוצים להחזיר אותו, להאמין בחיים, להאמין במשפחה, להאמין באהבה טהורה. ובשבילי הרגעים הכי קסומים של בית השנטי, שנותנים לי את הדלק לקום כל בוקר ולהמשך את המסע ואת המלאכה הזאת, זה לראות ילד שפשוט יוצא ממנו עיניים של ילד, שהוא סומך עליך, שהוא מאמין, שהוא מניח עליך את הראש. ואני חייב להגיד שזה פשוט, בשבילי, זה רגעים של, זה בית מקדש. בית השנטי זה בית מקדש שנותן לנשמות לבחור בחיים ולחזור לחיים הרגילים. בינתיים, איתי, מה? הפיצוחים מוכנים. מה, הנה, מה, הכפפה? כן, זה... מה, למה אין את הכפפות של הדאווין וזה? כן, לא, אין לו זה. טוב, בוא תרדד. עוד לרדד את זה? לא, לא, זה בסדר. אתה לוקח, מרים, מסתכל. אוקיי. חשוב אפילו קצת יותר דק את הבצק, אבל לא חשוב. אנחנו מרדדים את הבצק. בוא, תרגיש. חשוב נורא להקפיד על הדפנות, שהבצק ירד עד למטה. ורגע, אני רוצה להראות אותי. לא, לא, הכל בסדר. אנחנו פה בסך הכל לומדים. חשוב מאוד, כשאנחנו בעזרת הסכין הזאת, תמיד בחלק הלא חד. Okay. כי אם אנחנו נעבוד עם החלק החד, הלך על הסכין. מיכאל, אתה יכול לחזור לשבת. תפרגן לי, תראה איך חיממתי את הפיצוחים, תפרגן. וואו, הפיצוחים מדהימים. אני מעולה בזה. תראה לי, תראה לי. תן, אה. אתם יודעים מה זה אפייה עיוורת, איתי? שמעת על המושג הזה? באפייה? אפייה עיוורת? ברור. מה? מה זה אומר? אני יודע, אתה יודע? לא. אז תגיד. תספר לי. זה, לא רוצה לדבר על זה. הוא לא רוצה לדבר על זה. טוב, אחר כך. אז אחר כך נדבר על זה. נדבר על זה אחר כך. כפי שאתם רואים, אפייה מוקדמת, דורשת מנג'ט, דורשת כובד של משקל, ובדרך כלל כדאי מאוד מאוד מאוד, למרות הכובד הזה, לגרום לטארטים האלה לנוח מינימום שעה במקרר, ואז יהיה לנו אפייה מושלמת. עכשיו זה נכנס לתנור. 15 דקות ב-170 מעלות, זה יעשה את העבודה. אוקיי, איתי, תכף אני מכין קרמל, קרמל של סוכר עם דבש, והתפקיד שלך כרגע לקצוץ את הפיצוחים. אז אנחנו ניקח פשוט הכל, אין שום בעיה. אנחנו ממש ממש לא חייבים להקפיד על, על הסדר שלהם בכלייה. אוקיי, אז בוא נלך על קטע כזה ש... דבר כזה. אחי, יש ביטוי, אני... טוב, אין בעיה. בבקשה. לא, לא, יש עבור. בעיה, אני... מה? טוב, בסדר, אני... תעמוד, אני... הכל בסדר. טוב. אתה שאני אקח את הפיצוחים? תקפל, תקפל את האצבעות שלא תיחתך. למה?
איתה, אנחנו חוששים לחייך. שנייה, יש לי רק עוד קילו. היית איך עושים? כן, יופ, כן. בדיוק, למדת אותי בול. ככה, בוא, ככה. איתה, בוא תתקדם, אנחנו עושים קרמל. אופה. יופי, אתה רואה? לא, שים לב. כן. בדיוק. אתה הרבה יותר, בדיוק, עושה כן. קרמל. סוכר. קרמל, בוא נדבר על קרמל. אתה יודע על איזה קרמל אני רוצה לדבר? קרמל או מישיש. אתה זוכר את קרמל, קרמל או מישיש? הוא מדבר על איזה קשר ב... איזה קשר, הגול שלו נגד, נגד, נו, לא בית שען, זה היה, כן. נגד הרצליה, מתחצי מגרש, 7-1 ניצחנו. קרמל או מישיש, זה גדול הבשלנים. איזה ניצחנו? קרמל או מישיש, קרמל או מישיש. הפועל פתח תקווה, עזוב. מה לעשות, מה לעשות? סוכר, סוכר בתוך המרבד. קרמל או מישיש, איך, מה הוא? סוכר ודבש. גם יעזור בזה. הנה, שימו לב, בעדינות, אלמנת שהאלמנת של האלמנת. ראיתם? שימו לב, יש נטייה פשוט לעשות ככה, ואני מעדיף... לא, לא, לא. בוא נסתכל שנייה איתי, בוא נהיה רצינים. אוקיי, אז מה שמדובר... אני לא עושה את זה בכוונה. הוא לא עושה את זה בכוונה. מה, הנה? אני מצחיק את עצמי. חבר'ה, קרמל זה לא צחוק. יש דברים שלא צוחקים עליהם. לא צוחקים עליהם. ו... עוד דבר שחשוב להגיד על קרמל, כמה שפחות לערבב את הקרמל, אלא ממש בעדינות, כי כשמחדירים אוויר, יש לנו בעיה עם זה. אנחנו מוסיפים גם טיפה. זה קרמל מלוח, אז יש פה גם טיפה מלח ים. ואיתי, תוך כדי שאני עושה את הקרמל, תספר לי מה אתה עושה, הוא מעניין בחייך. וקרוב תהיה לי דווקא תוכנית לילדים פה בערוץ 10. שבת בבוקר, זו תוכנית, בקרוב עולה. מה התוכן של התוכנית? אני מדבר עם בובה, כמובן. אבל לא, אבל האמת, בהתחלה נורא פחדתי להיות פתטי. עוד פעם אני מדבר עם בובה וזה, אני כבר בן 42, אבל המסר שם דווקא זה מה שמשך אותי, שבעצם אני מדבר עם הבובה, כל התוכנית הזאת בעצם נוסקת בעניין הזה של להיות מפורסם, סלב, כל המסביב. מה, אתה מפורסם? כן, לא. כן. זה... אוקיי. מה עוד? סיימתי להקליט אלבום עכשיו. אנחנו עובדים על מופע עם שי להב, הקספרים. אוקיי. זה פרויקט מאוד יקר לליבי. מה אתה מבשל? מה אתה אוהב לאכול? אני יודע מה אני לא אוהב. אני לא יכול, אני שונא חצילים וגויאבות. זה דברים שבאמת... שונא חצילים וגויאבות. באמת. זה דבר נוראי. עכשיו מה שאני עושה, אני הולך להוציא את הטרטי מהתנה. חבר'ה, המסה של הפיצוחים מוכנה עם הקרמל, וניקח בעזרת כף. נמלא כל טארט עם מסת הפיצוחים. זה יחזור לאפייה באמת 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 מהירה, כי בסך הכל הבצק כבר רפוי. מכאן, הטארטים האלה נכנסים לאפייה, 150 מעלות, כ-12 דקות, אני כבר מכניס את זה לתנור. מיכאל ואיתי, הטארטים שלנו מוכנים, עבדתם באמת יפה, זה לא טארט קל. זה לא רק אני, זה כל הקבוצה. זה כל הקבוצה, זה גם קרמל, זה גם רידוד, זה גם אפייה עיוורת. לא, באמת, יש פה משהו, קטע מאוד מקצועי. יש פה קצת נפאז', שזה בעצם ג'ל, שאני אומר ג'ל, אני מדבר על מים, סוכר ופקטין. הנה הנפאז' שלנו מוכן, חלק, אוקיי? ובואו נסדר יפה ונצפה את הטארטים האלה שגם יראו טוב. ומגיע להם לאכול, כי אחרת, אוי ואבוי. אוקיי, שימו לב, אבקת סוכר, מסננת. אני אראה לכם דוגמן מאוד נחמדה. שם את הסכין, מרים, וואלה. באמצע פתוח, יש לנו... על הנפש. מברשת, קצת הברקה באמצע. שמע, זה נראה... וזה נראה וואו, וזה באמת לא מסובך. באמת לא מסובך. אני אעשה... אין ספק שלמי שאין את החומר הזה, או שקונה אותו בחנויות מתמחות, יכול לעשות את זה איתי עם ריבת מישמיש. אבל אני עם הנפש, אני חולה נפש. תן לי כל החיים. אני יודע, אני רואים את זה עליך, רואים את זה. לא צריך יותר מזה כלום, נפש. כן, נפש, נפש. ואנחנו הולכים לאכול. הכי אותנטי בעולם, פשוט תאכלו. חומוס יצא לך. מי שרוצה, אפשר עם מזלגות, אפשר עם כפיות, אבל בתיאבון, תהנו. איתי ומיכאל, אנחנו ממשיכים בסדנה הפרטית שלנו. עכשיו אנחנו הולכים להכין עוגה פחושה עם פיצוחים ומרציפן ושוקולד. טוב, אז שימו לב. דבר הראשון שאני הולך לעשות,
ואתם תעזרו לי. זה חשוב מאוד, תבניות מדהימות, יש להם יופי של ציפוי, ההוגות ייצאו בקלות, אבל עדיין כדאי מאוד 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 לשמן עם חמאה וכמח. התבניות שבחרתי לנו הן English cake אישיות, אפשר לשמן עם חמאה שהיא במרקם קרמי, שימו לב מה אני עושה, קמח, או אפשר גם משקדים תכונים. איתי, יאללה, שחק אותה. טוב, נראה לי שאני... יאללה, בוא איתי. אחר כך תכין את זה בבית עם הילדה שלך. האמת, היא מבשלת לי, היא מכינה לי, נורא אוהבת איזה, יש, היא מכינה עוגות וזה, היא מדהים. איזה עוגות? ויש כזה קפקקס, כן. מה, עם הרבה קרם, פירוקיה. יואו, תתאר לך, היא באמת מכינה... תשתדל רק שהשומן ימרח על כל התבנית, ולא... מה שחשוב זה להשתדל שהשומן ימרח על כל התבנית. על כל התבנית, בדיוק, וגם קמח. ככה, בתכלס, מה אתם עוד עושים בזמן פנוי? האמת, אנחנו מדברים המון. כן. על החיים, היא החברה הכי טובה שלי, באמת, לא צוחק. ובגדול זה כבר... אל תהיה כזה עדין, זה קמח נשמה, אתה חייב שזה יהיה לך בידוד. הכל טוב, תראה איזה יופי. חשוב מאוד שיהיה בידוד, הכל טוב, שימו לב. שוב, שוב, שוב. יאללה, מיכאל, בוא אליי. אבק הכוכבים. אבק הכוכבים, שב לנו פה. טוב. עוגה פחושה עם פיצוחים. בוא. בכיף, את כל הפיצוחים שלנו, אגוזים. בא לי להכין. אגוזי לוז וקשו, תקצוץ לי בבקשה, ואני מתחיל לעבוד. את כל הכמות? כן. חמאה למיקסר. במיקסר שלנו יש וו בוחש לעוגות בחושות, זה מאוד מאוד חשוב לציין את זה. ויש לנו פה חמאה, יש לנו פה סוכר, יש לנו פה ביצים, תוך כדי. כשאני מתחיל להקציף, אנחנו נכניס את כל חומרי הגלם. מרציפן נכנס פנימה. אני מוסיף את הביצים. יש לנו פה חמאה וסוכר, מרציפן. כרגע עוגה פחושה, אנחנו מדברים על קצף של עוגה קרמית, לכן אנחנו מוסיפים את הביצים בהדרגה, אבל אפשר גם להוסיף חומרים יבשים, מה שיקשור את המסה מאוד מאוד מהר. כאן בנפרד יש לנו שוקולד, שהמסתי אותו. שוקולד, במקרה שלנו, 70% מוצקי קקאו. אוקיי? זה חשוב מאוד להבין ש-70% מוצקי קקאו זה שוקולד מריר. אני מוסיף לזה חלב, אוקיי? והחלב והשוקולד ביחד זה סוג של גנש. אתה תערבב ואני חוזר למיקסר, טוב? לאט לאט על העדים של המים. איתי, כבר אני מטפל בך, ועל ראש הגנש בוער הכובע. כן. אני יצאתי פה ילד הטוב. מה, אני הייתי ילד רע? למה? אני משתדל, אני... זה גנש, זה גנש, זה חשוב להקפיד על הגנש. אני מוסיף פיצוחים. זה בצק למעשה, שאתה קורא. יש לנו פה סוג של גנש. גנש, אמולסיה, בנוזל לשוקולד. לא חייב להיות שמנת. יכול להיות חלב או כל נוזל אחר. חשוב שזה לא יהיה חם מדי, כדי שזה לא ימיס את החמה. אני מוסיף את זה פנימה, כשהמיקסר לא עובד. וזה כי? כדי שזה לא ישפריץ. פשוט מאוד. זה יכול להיות, זה מאוד לא נעים אם זה הכל לעוף עלינו. אוקיי? למרות שזה... אתה יודע שאני קורא בגנש, כמו שאני קורא בקפה, אני אגיד לך מה זה. כן, וואה, מה אני רואה פה. מה אתה רואה? וואי, תשמע. קודם כל, אני רואה לפי שאתה בן אדם שמאוד אוהב זה, נכון? אוהב מה? אוהב. כן. ורואים פה, הנה, אתה רואה לפי זה בגנש, אתה רואה, רואים שאתה גם, יש לך את העניין הזה של ה... נכון? אוהב, כן. יפה. כן. וצפוי לך, וואה, צפוי לך, תקח את זה בחשבון. גול בחיבור. ואתה מאוד אוהב, נכון? כן, מאוד. רואים, רואים לפי הגנש. היה מרתק איתי. תיתם, תיתם את זה, עם האצבע. כי אני רוצה לראות כמה אתה אוהב. יאללה, איתי. לפה. אתה אוהב, אוהב. צריך עוד קצת גנש. זה טעים אבל. טוב, יפה. חבר'ה, איתי שוב גילה לנו כמה הוא מוכשר, ואנחנו הולכים לחלק את העוגות הפחושות. נעביר את המסה של העוגה הפחושה לקערה הזאת. איתי, תגיד, אתה גם מתנדב, לא? תראה, אני אגיד לך, א', כן. זה קטע, כי הרבה פעמים פונים אלינו, ולא תמיד אנחנו... מי זה אלינו? כל מיני, אתה נהיה מפורסם, הרי מה זה מדד הסלבריטיות שלי? עכשיו, איך אני יודע שאני סלב? כי פונים אליי הרבה להתנדבויות. עכשיו, ככל שפונים אליי יותר, אז אני יודע שאני יותר סלב. אבל, ואז, זאת אומרת, אתה לא תמיד באמת יכול להגיע למקומות. ואז אתה בעצם עושה סדרי טבעיות, זה ישמע נורא. ואני מעדיף באמת ללכת למקומות שאם אני לא אבוא, אז... אף אחד לא יבוא. והרבה פעמים אני הולך, אני הולך ובאמת על דברים קטנים, ואני מקריא ספרים וסיפורים, יש לי שלושה ילדים
עיוורים. באמת? וגם, אני מקליט כל מיני סיפורים, מלמד אותם שירה, ספרות, ומקליט ספרי אודיו, ספרי קול לעיוורים וכאלה. אתה יודע מה, בקשר, דיברתי על ההקלטות של הספרים לאנשים עיוורים וכאלה, יש לי רעיון. אני עכשיו פותח מייל, אוקיי? נקרא לו איתי סגב 50. מה שנקרא, נעלה כתובית. נעלה כתובית, אוקיי. נעלה כתובית, נמצא, נמצא מייל פנוי. ויוכלו לשלוח לי, כל אחד יכול לשלוח לי להקליט ספר, סיפור, הקלטה קולית, שישלח לי למייל ואני אדאג להעביר את זה. תקשיב. זה לא, זה רעיון נכון, זה אבל סטארט, אני רציני עכשיו, בלי ציניות, שישלחו לי. נעמם. ואני אדאג להעביר את זה. מדהים, כל הכבוד איתי. נכון? כל הכבוד. יא, חלף זה היה שווה. הכתובת שמופיעה על המסך חברים. כן? סטארט-אפ אמיתי. תשלחו לי, תשלחו לי, תשלחו לי, זה מגניב. אני חייב להגיד לך שזה באמת היה מקסים. יאללה, תנור, יאללה, איתי. אני באמת שמח, תצא משהו. בבקשה. מאמן, תנור. אנחנו עופים את ההוגה הזאת בסביבות 25 דקות, 160 מעלות. אם יש לכם שאלה לגבי מתכון, כנסו לפייסבוק של ערוץ האוכל ואני אשמח לענות. ואם יש לכם מתכון מתוק וטעים, שילחו אותו אליי ואולי תזכו בפרס. מתנת. ארקוסטיל קוזין, סדרת סכיני שף. ארקוסטיל, הבחירה של השפים, אצלך במטבח. אוקיי, העוגות שלנו מוכנות, יוצאות מהתנור. איזה אפייה מגניבה. חשוב מאוד להדגיש, אפקת אפייה יש במתכון הזה, אפקת אפייה, העוגות לגובה, בעוגות שיסוד על השתייה, גובה ורוחב. למרות שהעוגות חמות, אני לוקח את המגבת, ויש לי כבר חסינות בידיים מחום, זה לא כזה ביג דיל. פשוט מוציא את העוגה, אין שום בעיה, ומיכאל, בוא אליי מותק. אני אחלץ לך את כל התבניות. יש לנו פה שלוש עוגות פחושות עם פיצוחים. אז מיכאל, בזמן שאני קשנת את ההוגות, אתה תספר לי את החוויה הכי חזקה שאתה לך בבית השנתי. חייב להגיד שהרגע הכי מרגש שלי זה ילד שהגיע לנו בגיל 14 וחצי, שאף אחד לא האמין בו. גמר אצלנו 12 שנות לימוד, לא רצו לגייס אותו, ולשמחתי בסוף הצבא שיתף פעולה, הוא הגיע לחוות השומר. מחוות השומר הוא הגיע לצנחנים, כי הוא יצא מצטיין שם. משם הגיע לסיירת צנחנים. אבל הכי מרגש זה היה שבטקס סיום, הוא קיבל מצטיין של כל הסיירת צנחנים. מה? הילד הזה. אתה עומד שם ואתה פשוט בוכה. ולהבין שאותו ילד שהוא מנהיג היום, יכל להיות מנהיג ברחוב, והיום הוא ינהיג את הצנחנים של מדינת ישראל. זה אומר מה אפשר לעשות עם קצת אמונה. ואני לא אתחיל לתת דוגמאות מהחיים, כי אתם פחות או יותר בני גילי, אז אנחנו ככה מבינים דרך שעברנו. בוא שים קצת גרעינים, ככה תרגיש טוב. אמונה וחום. אני לגמרי, לגמרי מקדיש את ההוגות האלה לכל החבר'ה שלו מבית השנטי ושלנו, עם הרבה אהבה. זה זכות שלי להיות פה, ולשים את זה בשביל הילדים שלי. שמח מאוד לארח אותך ואת איתי. זה מרגש. שני אנשים מצחיקים, נחמדים וחמודים. איתי, אני מקווה שאתה רעב, גם אם לא תהיה רעב. וחבר'ה, הציפוי הזה הוא ציפוי כל כך חכם, 5 דקות במקרר, זה מתקשה, זה לעולם לא נהפך להיות רך, וזה חלק מהסיפור פה, זה השמן והשוקולד. בהחלט ממליץ לכם על שוקולד חלב לבן עם 10% שמן בכל קונסטלציה. יש פה עוגה פחושה באמת, גם יפה, גם טעימה, גם מעניינת, קפה, אספרסו טוב, ויאללה, פשוט ליהנות. בואו ניתם. המשחק עם הפיצוחים. איך חמים לכם? יש פה גם מתיקות, גם מרירות, גם מליחות, וגם הכל ביחד נותן תחושה בפה. אגב, איתי, טיפ לבת שלך, אם היא הופעה עוגה, את המתכון הרי יש לך כבר, בתבניות של קאפקקס, זה קאפקקס. הרי עוגה פחושה בסופו של דבר יכולה להיות בתבניות קאפקקס, יכולה להיות בתבניות אישיות, יכולה להיות באנגליש קייק גדול. מה שמשתנה זה רק זמני אפייה. תודה רבה מיכאל, תודה רבה איתי, על יופי של עבודה. אני מקווה שהיה לכם טעים ונהניתם. תודה לכם צופים יקרים, נתראה בפעם הבאה.